אוקיי, אנחנו נמצאים פה ליד מקום הולדתו של הארי הקדוש, לא פחות ולא יותר, שנולד כאן בירושלים והתייתם מאביו לבית אשכנזי כמובן, ואימא שלו הייתה פרנסיס, והיא עזבה, הם עזבו למצרים, כי שם הייתה קהילה מבוססת, והדוד שלו פרנס את המשפחה. והארי הקדוש בעצם הוא נולד בירושלים וירד למצרים, ומכאן בשלוש השנים האחרונות הוא עולה לצפת ומפיץ את תורתו. עכשיו אני כבר אגיד לכם שהיו לו כמה וכמה תלמידים שקראו להם גורי הארי, כן? הארי האלוקי רבי יצחק לוריא אשכנזי, הארי שבחבורה. התלמיד המובהק שלו ייקרא הרב חיים ויטל, שדרך אגב היה איזה אירוע לכבודו. יש אירוע בסיור בצפת ביום שישי הקרוב. טוב, יש איזה סיור ביום שישי הקרוב, ויש גם בעוד חודש כנס לכבודו עם מכון בן צבי ועם האוניברסיטת בן גוריון, ועבדכם אני אשתתף, וזאת מהסיבה הבאה. כי היה לו ויכוח, לרב חיים ויטל היה לו ויכוח עם תלמיד אחר של הארי בשם הרב יוסף אבן טבול. הרב יוסף אבן טבול הוא היה מדרה שבצפון אפריקה, והוא הגיע לצפת, אחר כך הוא ירד למצרים והוא כנראה קבור בתוניסיה. הרב יוסף אבן טבול כתב ספר שנקרא דרוש חפציבה, והרבה שנים חשבו שזה ספר של הרב חיים ויטל, אבל מסתבר שלא. ומה הדבר מעניין? שלשתי המשפחות הללו, ויטל וטבול, היה ויכוח על תורת הצמצום של הארי הקדוש. למה אני אומר את כל זה? כדי שאחר כך, לקראת הסוף, אני אתייחס לוויכוח הזה שמיישב הרב אשכנזי לימים בתורתו, בבית המדרש שלו, וגם בבית המדרש של הרב אשלג, בעל הסולם. עכשיו, אני אעשה... שם טוב, אגב, מבין מעל הסולם, יש משהו. רק שאלה, לא קשור, לא קשור. בתורת הצמצום יש איזשהו דיון, יש איזה ויכוח בין הרב אבן טבול, ואני אדבר על זה בסוף. אני אקרא מן הכתוב טקסט מאוד מעניין שבו אנחנו נסביר את הנקודה הזאת. למה אני אומר את זה פה? כי פה הארי הוא המורה הגדול, והיה פולמוס בין התלמידים שלו, ובסופו של דבר הנוסחה של הרב חיים ויטל היא זו שניצחה בספר עץ חיים, כי באמת הרב ויטל, הארי שמח יותר על הרב ויטל, אבל כאמור היה דיון. והמעניין הוא שהרב יוסף אבן טבול הוא הסבא רבא רבא של בניטו, של הרב אשכנזי. כי האמא שלו הייתה טובול. הרב חיים טובול, הסבא שלו, הוא נצר לרב יוסף אבן טבול מגורי הארי. אז תזכרו את הנקודה הזאת, אני עוד לא נכנס לפרטים. בסוף אני אקרא מן הכתוב איזשהו טקסט מעניין מאוד שקשור לכך. כשהרב חיים בן עטר עוזב את מרוקו, את סלי, הוא עובר דרך ליבורנו, הוא עובר דרך העיר אלג'יר, הוא מגיע לטבריה, הוא פוגש את הרב חיים אבולעפיה,
הרב חי בבולפיה מבקש ממנו להישאר בטבריה המחודשת בשנת 1740 בעקבות המרד של טהר אל עמר כנגד העותמנים. נוסדה, התחדש היישוב היהודי בטבריה, שמה הרב חיים אבולעפיה היה נאמנו של טהר אל עמר, אבל שמו של הרב חיים בן עטר יצא כבר לתהילה, ואז הוא אומר לו, אני מבקש ממך, אני אדם מבוגר, תישאר פה. הוא אומר לו, לא, אני לא יכול, כי הבטחתי לגביר אשר בליבורנו להקים ישיבה כאן בירושלים. ואז הוא מקים את הישיבה פה, כשנודע לו שפה היה מקום הולדתו של הארי הקדוש, הוא מקים את ישיבת כנסת ישראל. וכמובן, בית הכנסת, אור החיים על שמו. ולמעשה, הרב חיים בן עטר המקובל הגדול, באמת עתיד להשפיע גם כן על החסידות, על עולם החסידות, והרב חיים בן עטר מקים פה, במאה ה-18, את המעוז הצפון אפריקאי בפסיפס הישיבות, כ-10 ישיבות, קמו כאן בעיר העתיקה, במאה ה-18. והרב בן עטר מחזק את המגמה הצפון אפריקאית. אם אתם זוכרים, אמרתי לכם, אולי לא מספיק, הדגשתי את הדבר הזה, שעם גירוש ספרד, או אפילו לפני גירוש ספרד, בגזרות קנה, קופנון א', נוסדה האסכולה הצפון אפריקאית, גם בתחום הפסיקה ההלכתית וגם בתחום הקבלה ובתחום המנהג. והרב חיים בן עטר מבסס את האסכולה הזו כאן בירושלים, והוא נפטר השנה אחרי שהוא הקים את הישיבה ב-1743, והיום הוא קבור בהר הזיתים. ויצוין, הוא נפטר, אם אני לא טועה, בט"ו תמוז. ומה שאני רוצה לומר, זה שהרב יהודה אייש, מאלג'יר, העיר אלג'יר, זה, ברוך השם, יש הרבה הרבה אנשים, אתם שומעים אותי? אני... וואי, נהדר. זה ממש נהדר, כי אני מרגיש קצת... טוב, אז יופי. אז אם כן, הרב בן עטר נפטר ב-1743, ויותר מאוחר הגיע הרב יהודה אייש, שחווה משברים גדולים בקהילת אלג'יריה, בקהילת אלג'יר, עיר הבירה. הוא עוזב, והעזיבה שלו חוללה משברים לא קטנים בקהילת אלג'יריה בשלהי האימפריה העותמנית. זאת אומרת שיהודי אלג'יריה יעברו זעזועים גדולים בתום התקופה העותמנית ובראשית התקופה הצרפתית. זה זעזועים שאני אומר באופן דיאלקטי מאוד מאוד תעצים את הקהילה הזאת, ולא תגרום לכך שהמורשת היהודית האלג'יראית לא תוקהה, להפך. מכל מקום, הרב יהודה אייש, כשמגיע לכאן, הוא מתמנה לראש ישיבת כנסת ישראל. הוא מתמנה לראש ישיבת כנסת ישראל, והוא היה פוסק מאוד מאוד חשוב בסוף המאה ה-18. בנו, אחד מן הבנים של הרב יהודה אייש, היה הרב יעקב משה אייש, שהוא לא פחות ולא יותר יתמנה בראשית המאה ה-19 לראשון לציון בארץ, בירושלים למעשה. עדיין התואר ראשון לציון הוא חל רק על ירושלים.
זה רק אחרי הקמת המדינה שהתואר ראשון לציון יזוהה עם הרב הראשי לארץ ישראל כולה. לא, למעשה זה אחרי מלחמת העולם הראשונה. הרב יעקב מאיר הוא ייחודי יחד עם הרב קוק כראשון לציון. טוב, אני אדבר על זה קצת יותר בהרחבה, אבל הנה אנחנו פה מול המעוז הצפון אפריקאי בפסיפס הישיבות המסגסגות, יש לומר, במאה ה-18. יותר מכך, בסגסוג הזה תמוד גם הכשל של אותן ישיבות, כי הן היו בדרך כלל נתמכות על ידי גבירים. הגבירים היו ממנים, הישיבה הספרדית הירושלמית הייתה מבוססת על תמיכתו של גביר בעל ממון, שהיה מבקש להקים בירושלים ישיבה לכבודו, על שמו, ובאמת, עם פטירתו של הגביר, הישיבה הייתה מפסיקה להתקיים, וזה היה בעצם בתוך הסגסוג הגדול של המאה ה-18, אתה מזהה את גם הקשל או את הקושי, האבן הנגף של אותן ישיבות. בכל אופן, זאת ישיבת כנסת ישראל, ביסודו של הרב יעקב משה, של הרב בן עטר, כשהרב אייש האבא והרב אייש הבן יחדו כראשי הישיבה של של המקום הזה. יהודים הספרדים שגרו בירושלים, שעודדו מגרו ספרד, זהו, יחסית למרוקאים ולאנג'ירים, הם הסתכלו עליהם כאילו זרים, או שזה אותו דבר? למעשה, הקהילה הצפון אפריקאית היא מתבססת באופן ברור מאוד במשך כל המאה בוא נגיד ככה, אני מדבר על זה בסיור שלי בעקבות הספרדים והפורטוגזים, אתם מוזמנים לבוא. הספרדים הם הופכים להיות רוב בניינו ורוב בניינו של היישוב היהודי בארץ ישראל עם הגירוש ספרד. ובתוך המגורשים יש איזשהו ענף צפון אפריקאי שיבוא לידי ביטוי מאוד בחוסקה במאה ה-19 עד פרישה. היהודי צפון אפריקה ב-1860 פורשים מן העדה הספרדית והם הופכים, הם מקימים בעקבות הרב דוד בן שמעון מצד אחד והרב צוף דבש והרב משה תורג'מן, הם מקימים בעצם את הענף הצפון אפריקאי, ובאמת הם נבדלו לא רק מבחינה ארגונית גם מבחינת האסכולה התורנית. יהודי צפון אפריקה לא הרי האסכולה הצפון אפריקאית כהרי האסכולה המשרקית המזרח תיכונית. מי שחוקר את הפסיקה ההלכתית, פרופסור צבי זוהר, אני בהחלט יכול לראות את האסכולות השונות שבאחדות, אסור לדבר על יהדות הספרדית כמקשה אחת, משום שיש אסכולות שונות. תזכור שיהדות צפון אפריקה, אתם תהיו מופתעים, היא יהדות אשכנזית הרבה שנים, וזאת למה? כי המרה דאטרה של אזור קסטיליה בספרד הוא לא פחות ולא יותר רבנו אשר, הראש, מאחרוני בעלי התוספות, שהוא היה תלמידו של המהר"א מרוטנברג, שברח מגרמניה לספרד. וזאת אומרת שבעצם עד בעל השולחן ערוך, יהדות צפון אפריקה, תחזיקו טוב טוב את הכיסאות, הם אשכנזים. ותשימו לב. למעשה חותנים שלי אומרים לי אשכנזים מושפעים מהמרוקאים. אתה תראה, אבל אתה מדבר עכשיו על ההשפעה
הזאת שמכניעה את הספרדים, אני מתכוון להשפעה יסודית, אני מתכוון לכך שבעקבות גזרות קנה 1391, שלושה רבנים חשובים מגיעים מספרד לאלג'יריה, רוב מגורשי קנה הגיעו לאלג'יריה, ורוב מגורשי רנב רוש רש נון בית 1492-1497 מגיעים למרוקו. וזאת אומרת שגם אלה, גם אלה, אני מתכוון לריבש ולרשבץ ולרב יוסף פריימן קאווה, אני מתכוון כמובן להשפעה של רבנו אשר, הראש, עד כדי כך שיהודי מרוקו קוראים לעצמם הראש, לזכר רבנו אשר, ודאי, כן? זאת אומרת, הראש, כן. זאת אומרת, שלפנינו, ואז, ב-1400, במאה ה-16, רבי יוסף קארו לוקח שלושה פוסקים גדולים, הרב יצחק אלפסי עריף, את הרב הרמב״ם, ואת הרב בנו אשר, הראש, והוא אחר כך בונה איזושהי סינתזה של שלושת הרבנים הללו, והוא פוסק את הפסיקה של השולחן ערוך. כמובן שלספרדים היו יותר אצבעות מאשר האשכנזים, אבל כך בנויה הפסיקה של המאה ה-16. ובשל ההשפעה של רבנו אשר על קסטיליה ואחר כך על צפון אפריקה, כי לשם מאגרות תקנות קסטיליה, אז לכן הפסיקה האשכנזית, לכן אומרים ברכה בהלל בדילוגים, לכן לא אוכלים קטניות, לכן עומדים בעשרת הדיברות, יש איזה 10-15 סעיפים שמבדילים בין יהודי צפון אפריקה ליהודי המזרח, יהודי האימפריה העות'מאנית, כן? יהודי בבל. וגם כן, ביהודי בבל יש לכם את הענף הקבלי, יש לכם את הענף הפשטי. זאת אומרת, להיות זהירים, לא לדבר בהכללות, כי זה אם כל חטאת. אז אם כן... אמרת שהם היו אשכנזים עד השולחן ערוך? כן. אבל לא במובן הזה שהם היו אשכנזים, אלא במובן הזה שהם קיבלו את פסיקתו, הם קיבלו את פסיקתו של הראש. דרך אגב, מי שקיבל את הראש בקסטיליה זה היה הרשב"א, הרב שלמה בן אדרת בברצלונה. הוא ראיין אותו והוא ראה בו דמות חשובה מאוד. וכמובן, הלך הרוח האשכנזי בא לידי ביטוי בגזרות קנה. אנחנו עדים להרבה הרבה קידוש השם בהשפעה אשכנזית וקנה. טוב. אנחנו נראה שביהדות ספרד אין קידוש השם כמו שבאשכנז בגזרות תתנו. אבל לימים בגזרות תחתת אנחנו... רגע, רק שנייה. תחתת זה נושא עצמת. לא, תחתת זה בחבלילצקי. טוב, לא חשוב, לא, הייתה לי איזה נקודה לומר, ואני לא רוצה לטעות, אז אני אבטר. אז בואו. בסדר, אתה אמיתי? שואלים אם יש באוזניה. בוודאי. צריכים להיות המרכז הספרדי בירושלים, לאחר שהמוסלמים השתלטו על בית כנסת הרמב"ן, שנוטים לקרוא לו בית כנסת רבי עובדיה בברטנורה, לא בית כנסת הרמב"ן. יש איזה דיון שלם היסטורי בעניין זה. אני... מקורי שהוא כותב בכתבים שלו, שהוא מצב נרק ו... כן, יש אומרים שזה בית כנסת שליד שער ציון, יותר נכון. עמודים למטה בגן. כן, בדיוק. יפה. ויש איזה דיון היסטורי, ארכיטקטוני, ויותר נכון לקרוא לבית כנסת הרמב"ן, בית כנסת רבי עובדיה מברטנורה. או יותר נכון, רבי ברטינורו, כדי לדייק. ככה מאיר
פרופסור בניהו, מאיר בניהו היה מקפיד לו בהרבה תידורו. אומר את זה, זה מאיר בן דוב. כן, נכון, נכון. בכל אופן, מה שאני רוצה לומר, זה שברגע שהשתלטו, בגלל איזו מחלוקת שהייתה בתוך הקהילה היהודית במאה ה-15, המוסלמים השתלטו על בית כנסת הרמב״ם, או רבי עובדיה מברטנורה, ואם אתם שמים לב, ליד בית הכנסת הרמב״ם יש איזשהו מסגד, זה בעצם... רואים אותו מפה. יפה, הנה בדיוק רואים אותו שם. האמת זה לא יפה. והשתלטו על בית הכנסת, ואז נוצר פילוג, פיצול בין הקהילה, בין החצר האשכנזים בצד שמאל, והאזור הספרדי בצד הדרומי, דרום הערבי של העיר העתיקה. ובאמת קמו ארבעת בתי הכנסיות הללו, אני לא רוצה לדבר עליהם יותר מדי, אני מתכוון לרבן יוחנן בן זכאי, לאיסטנבולי, לאמצעי ואליהו הנביא, כן? וזה ארבעת בתי כנסיות, זה מין אשכול של בתי כנסיות שבתקופה עותמנית, ולכן זה למטה, כי אסור לבנות על פי חוקי אומר בתי כנסיות גבוהים, אבל מה שבעיקר אני רוצה לומר זה שפה היה נהוג להכתיר את הראשון לציון. החל מן המאה ה-17, יש ויכוח היסטוריוגרפי בין ההיסטוריונים, מתי מתחילה משרת הראשון לציון. יש הרואים ברב משה גלנטי, זה לא קשור לשר החינוך, משה גלנטי שהוא הראשון לציון הראשון, שמקבל את התואר המיוחד הזה. סליחה? הוא הראשון לציונים. והראשונים לציון. ואותו רב גלנטי מתחיל את המסורת. יש פרופסור יעקב ברדאי, שבספר שלו על ההיסטוריוגרפיה של תולדות היישוב, הוא אומר שדווקא הוא חושב שהראשונות לציון התחילה דווקא בתחילת המאה ה-19. וזה בדיוק מתאים לדמותו של הרב יעקב משה אייש, בנו של הפוסק הגדול של אלג'יריה, הרב יהודה אייש, שהוא מתמנה, הרב יעקב משה אייש, לראשון לציון ממש בתחילת המאה ה-19, ל-11 שנים. אני כתבתי בקתדרה גם כן מאמר גדול על הרב יעקב משה אייש, אתם מוזמנים, יש היום רוב המאמרים בקתדרה עד 164, מספר 164, כולם מקוונים. ב-148. אבל אם אני טועה, אז פשוט תכתוב שרבית יוסף, הרב יעקב משה אייש, אתה תמצא אותו מיד. אז הרב יעקב משה אייש הוא היה ראשון לציון. מתי מתחילים לקרוא לראשון לציון, ראשון לציון? רק ב-1840. והרב אברהם גגין הוא היה הראשון החכמי בשי. כן? אותו, בתקופת התנזימת, אותן רפורמות טורקיות, כשהאימפריה העותמנית חוזרת לארץ ישראל אחרי 10 שנות שלטון מצרי, הרי ש... הראשון לציון הופך להיות לחכם בשי, אבל לא כל אחד הוא היה חכם בשי, יכול היה להתמנות לראשון לציון, אבל חכם בשי זה היה מינוי עותמני, ולא כולם, היו 6 חכמי בשי באימפריה העותמנית, חכם ראשי, כן? וזה מושג טורקי. בכל אופן, מה שמעניין לציין זה שאומר יעקב ברדאי שכתוצאה החלשות העדה הספרדית בתחילת המאה ה-19, אז יש איזשהו מינוי שבא לבצר, להעצים את העדה הספרדית בדמות הראשון לציון. וזה מעניין שזה בדיוק מתאים לדמותו של הרב יעקב משה אייש, שהיה ראשון לציון, ראשון בתחילת המאה ה-19, והוא היחיד מקרב יהודי אלג'יריה. זאת אומרת, זה פלא גדול. אני מסביר, אני מנסה לברר
איך זה יכול להיות שיהודי אאוטסיידר כמו הרב יעקב משה היש מתמנה לראשון לציון בתחילת המאה ה-19? זה כנראה מהסיבה שהוא היה מקורב מאוד לאנשים בעלי עוצמה פוליטית בעדה הספרדית בירושלים, והוא היה שדר הרבה שנים, הוא היה גם ראש ישיבה, ראש ישיבת כנסת ישראל. כל אלה נותנים לו הרבה מאוד כוח פוליטי ויכולת לחדור אל תוככי, הייתי אומר, הפוליטיקה הירושלמית, וזה נותן לו... הוא גם היה תלמיד חכם. בוודאי, בוודאי. אבל אל תשכח שזה לא בדיוק הגורם המרכזי. בראשונות לציון יש הרבה מאוד... זה מינוי פוליטי בעיקרו. כן, הוא מנהל את הכספים, הוא אחד עליו. בכל אופן, זה מעניין שהרב יעקב משה היש אכן מתמנה לראשון לציון. זה מקרה נדיר, זה מקרה חריג מאוד, שאדם כזה הצליח לחדור לתוך, הייתי אומר, המשחקי הכוחות הפועלים, בנפשות הפועלות כאן בירושלים. באמת, דרך הראשונות לציון שלו, אתה למד על ירושלים בראשית המאה ה-19, שזה חידוש גדול, כי בדרך כלל, כדי ללמוד על ירושלים, אנחנו מתבססים על כל מיני ארכיונים, במיוחד של פקידי קושטה במאה ה-18, ואחר כך תקופת התנזימת מ-1840 ואילך. והנה, בדרך כלל ירושלים לא מספיק מוכרת בשנות ה-10 הראשונות שלה, של המאה ה-19, והנה דווקא הקדנציה של הרב יעקב משה היש שופכת אור על ההתפתחות הייחודית של ירושלים, של היישוב, הקהילה היהודית בירושלים. לכן, זה מעניין שזה דווקא עובר דרך הביוגרפיה של הרב יעקב משה היש. אני רציתי להגיד איזה מילה על הרבנים אלוש, הרבנים בליח, הרבנים אנקאווה, ועוד עשרות רבנים שמתמודדים עם פסיקה הלכתית שקשורה לקונפליקט הזה עם המשפט העברי והמשפט הצרפתי. באמת, מישהו ציין, מישהי הזכירה את בעיית הגירושים, אכן, החל מ-1886 התחילו להנהיג במשפט הצרפתי גירושין. ולכן, הייתה איזושהי בעיה שאם אדם, לדוגמה, התגרש על פי דת משה וישראל ולא על פי המשפט הצרפתי או ההפך, מה עושים? כי, לדוגמה, אישה שגורשה, התגרשה על פי המשפט הצרפתי ולא על פי המשפט העברי, היא אשת איש, ועל כן, אם הבעל בורח או הבעל נעלם, אז היא עגונה, ואם היא הרה למישהו אחר, אז ילדיה ממזרים וכו'. היו המון המון דילמות וסוגיות הלכתיות שמופיעות בשוטים. פשוט זה מרתק לראות כיצד החכמים, היה הרב בן ציון אלקלעי, שהוא היה בחברון ובירושלים, הוא נדד, היו כ-70 שדרים, שליחים דרחמנה, במשך סוף המאה ה-18 ובמרוצת המאה ה-19, 70 שדרים שהם רואים ביהדות אלג'יריה אבן שואבת לכספים, כי נחשבה יהדות בוכרה ויהדות אלג'יריה נחשבו לקהילות עמידות שכדאי שמה לגבות, לבקש כסף. שדרים היו בעצם עושים דבר מאוד מאוד מסובך, וזה להוציא כסף מיהודים. זה לא דבר פשוט. ויש פרופסור ברנאי ובניהו, הם מדברים על, ופרופסור קאץ,
מדברים על המתח הסוציולוגי בין המבקש כסף לבין ה... ובאמת החידה, הרב חיים יוסף דוד אזולאי, הוא הדהיג טיעונים חשובים מאוד שמשכנעים את היהודי לתת כסף. שזה כסף זה, זה ליישוב היהודי, זה, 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 כמו, זה כמו לחזק את, את התפילה שלך. כי מי שמתפלל בחוץ לארץ תפילתו אינה תפילה מי יודע מה. אבל אם אתה נותן כסף ליישוב היהודי, אז תפילתך היא כתפילה אשר בארץ ישראל. או זה, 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 זה מה שנקרא זה כעין זכר למחצית השקל, כי עם השקל היו בונים את בית המקדש. זה נתינת כסף, זה לתרום לפדיון, למצוות פדיון שבויים. כסף זה לתרום ליישוב הארץ. אתה אמנם לא התיישבת כי אתה נשאר בחוץ לארץ, אבל בכך שאתה נותן כסף ליישוב, אתה בעצם עושה את מצוות יישוב הארץ. כלומר, היו כמה וכמה טענות, ושדרים אלה פקדו את יהדות אלג'יריה ויהדות בוכרה, והיו מיישבים והיו הופכים להיות מקור של סמכות בתחום הפסיקה. ואתם פשוט רואים, לדוגמה, הרב יישא ברכה, הרב יעקב שאול אלישר, הראשון לציון האחרון לפני מלחמת העולם הראשונה, דמות חשובה מאוד, הוא נפטר ב-1906, הוא מתכתב עם הרבה מאוד מחכמי אלג'יריה, הרב רחמים פרנקו. פשוט זה מרתק, מי שרוצה לראות, לקרוא שאלות ותשובות בהלכה וסוגיות מרתקות שהיו מעסיקות את הקהילה היהודית שנמצאת בתווך בין המשפט העברי למשפט הצרפתי, שיקרא את השוטי באלה. פשוט זה כמו רומן היסטורי שאתה קורא על הסוגיות שמנסרות בחללו של עולם. ובאמת הרב חיים בליח, שאני אדבר עליו עוד מעט בצורת קצת יותר בהרחבה, הרב חיים בליח מבקש להרחיב את תקנת הפקעת הקידושין. כלומר, הוא אומר, הרב אלוש והרבנים אחרים אומרים שאם אדם לא מתחתן קודם כל במרי, בעירייה הצרפתית, ולא מתחתן מול עשרה קהילה בבית הכנסת, לא בבית, והוא לא מתחתן מול שני עדים, מול רב שמקיים את החופה והקידושין, אין קידושיו תקפים. יש התקנת הפקעת קידושין. וזאת למה הסוג הזאת, הרבנים, היה להם ממש עוצמה פסיקתית, הם עושים את זאת כדי למנוע כפילות, כדי למנוע עם קידושי חטיפה. הרי על פי הדת משה וישראל, מספיק שיש שני עדים וטבעת, ואפשר טקטק להתחתן, ואומרים הרבנים באלג'יריה, שאם אין חתונה בבית כנסת מול שני עדים, ולפחות מניין עם רב, אין הקידושים האלה תקפים, כי לבית דין הפקר, בית דין הפקר. בהלכה לבית דין יש אפשרות להפקיע קניין, קניין בממון, והיות וחתונה זה קניין, אז לבית דין יש אפשרות להפקיע. בא הרב חיים בליח, אפשר להגיד לו שהתרחק קצת, זה מפריע. בא הרב חיים בליח ואומר, אם היו לא רק קידושי כיחה, אלא גם קידושי ביעה, מי שמבין קצת ברמז שקידושי כיחה זה מבוסס על קניין כספי, וקידושי ביעה זה מבוסס על קידושי אישות, אז אומר הרב חיים בליח, בואו נרחיב את תקנת הפקעת הקידושין.
שמי שהתחתן בקידושי כיחה ואחר כך בקידושי ביאה, ולא בצורה מסודרת כפי שצוין לאל, הרי שיש תקנת הפקעת קידושים. בא הרב יעקב שאול אל ישר, הראשון לציון בארץ ישראל. בא הרב רחמים פרוקו ואומרים לרב בליח, לא. זה בלתי אפשרי. כי פה קידושי כיחה מילא, זה קניין, אבל קידושי ביאה זה כבר בלתי אפשרי. יש פה ממש אישות, יש פה ממש חתונה של ממש, ואי אפשר אלא בגירושין, ואין אפשרות להפקיע את ה... זאת אומרת, יש המון המון סוגיות. מה העניין אותו? למה הוא רוצה לעשות את זה? משום שכנראה שהיו... היה קשה להתגרש, אז הוא חיפש להפקיע קידושין? לא, שאנשים יעבדו מסודר. היות והייתה יכולה להיות מציאות שאדם לא התחתן כפי שצריך על פי הפרוטוקול, אז אתה מבטל את הקידושין, אתה פשוט מפקיע את הקידושין, ואז אתה, כי להתגרש זה מודע, זה גם כן דבר מורכב, במיוחד שעד 1886 עדיין לא היה ניתן להתגרש על פי המשפט הצרפתי. היה מה שנקרא הפרדת האנשים. זה גם כדי למנוע ממזרות. בוודאי, בוודאי, זה כדי למנוע ממזרות. אז זה לא שהולך להפקיע לאנשים קידושין כי לא עשו לפי הפרוטוקול, פשוט במקרה קצה הוא מצא תירוץ שהקידושין לא תפסו מלכתחילה. כן, זאת הכוונה. זאת אומרת, זה גם למנוע עגינות, זה גם למנוע ממזרות, זה גם למנוע תקלות בכפילות הזאת של מערכות המשפט, ובהחלט יש פה מהלך שמאוד מאוד דרמטי מבחינת האליטה הרבנית האלג'יראית, שלקחה אחריות בשותפות עם חכמי ארץ ישראל וחכמי האימפריה העות'מאנית על איזושהי פיסת חיים מאוד מאוד מורכבת שנוצרה בעת החדשה ביהדות אלג'יריה. אבל היום יש תקנות כאלה בקהילה חלבית במקסיקו. בגלל זה אין להם התבוללות כמעט. אה, יפה. אוקיי, בואו נלך עכשיו לחלק האחרון של הסיור. בכל מקרה. עכשיו 8, נכון? עכשיו 8. כן, אז אנחנו עכשיו נטפס על טיילת הגגות ונגמור בתצפית מסוימת שמה... זה עוד שעה. כן, כן. מי שעושה ערבית, אחר כך אני אתארגן לערבית כולנו ביחד, מי שירצה. זה עוד שעה. למעשה כבר... זה מאוד מאוד נועז. זה מאוד מאוד נועז. רצית לפה להגיע. נכון, נכון. אולי אני רק אגיד בקצרה. כן, כן, כן. נכון, זאת הייתה המודעה. אנחנו נמצאים פה ליד ישיבת בית אל, שקמה על ידי הרב גדליה חיון, 1737, ולימים ישיבת בית אל הפכה להיות הסמל של הקבלה, הקבלה הלוריאנית שמגיעה לירושלים. ומה שאני רוצה להדגיש זה ש... לימים, בסוף המאה ה-19, יש איזושהי תופעה מאוד מעניינת של רבני אלג'יריה שעולים לארץ ישראל. אחד מהם זה הרב אליהו אלוש, שכפי שאמרתי, הוא היה מבין אלה שטיפלו בהפקעת הקידושין. והמקובל, הרב חלפה גדג', חלפה גדג' מקונסטנטין. הוא מגיע
כשבאמתחתו חמישה ספרים, הוא כתב חמישה ספרים, שהדין שלו, רובר גדג' שקבור היום בהר הזיתים, רובר גדג' יהודי שלא היה... גדג'. יש איזה פוליטיקאי גדג', לא? גדג', יא. יש גדג' כמה במערכות השכלית פוליטית, לא בארץ, לא, אה? עד כמה שאני יודע לו. יש את, יש זבר בשם גדג', אבל... השם גדג' הוא מאוד מאוד טיפוסי לקהילת קונסטנטין. אם כן, הרב חלפה גדג'. זה גם גז, זה אותו דבר? לא. לא, יש גדג', יש גז, ויש גץ. אז בדרך כלל גז וגץ זה טוניסאי. וגדג' זה בדרך כלל אלג'יריה, במיוחד קונסטנטין. הרב... משפחת גדג', אני זכיתי ממש בשנות ה... בתחילת... ב-1990 אני נסעתי לאלג'יריה, לא פחות ולא יותר. יש לי יומן מסע בין הספרים. אני אחלק לכם בסוף בסוף דף עם כל הספרים שלי, מי שירצה יוכל לפנות אליי. וכל מי שרוכש ספרים מקבל את ה... יומן מסע הזה במתנה, הוא בצרפתית. הוא בצרפתית. מי שלא מבין צרפתית, הוא יכול לתת את זה לבן משפחתו או לחבר. בכל אופן, במוקדם ובמאוחר, בקרוב, יהיה לכם בן או חתן, או כלה צרפתי מאלג'יריה, כי יש המון עלייה מצרפת עכשיו גדולה מאוד. מי יש מיומן מצרפת? לאט לאט, יגיעו. אני לא פה עם המתוניס, ומתקירו שמה, יצטרו שם בפרפת. ברוך השם, ברוך השם. עכשיו אני גרתי 32 שנים בקריית ארבע, היא חברון, וכתבתי הרבה דברים על חברון העתיקה, והייתי מסייר גם כן הרבה שם, ועלינו לפני 4 שנים לירושלים, ואני גר במקור חיים, בשכונה שם על יד בקה, ושמה, יש הרבה הרבה אמריקאים והרבה הרבה צרפתים, וכשאתה שומע עברית זה כנראה שאמריקאים וצרפתים נפגשו. וברוך השם, אז לאט לאט, לחברת, קיבוץ גלויות, אין מה לדאוג, ואנחנו חוזרים לארץ ומדברים עברית, וחוזרים לעבריות. אז אם כן, יש לו יהודי, זיכרונו לברכה, בשם רובר גדג', שהוא היה נשוי לביתו של הרב הראשי לקונסטנטין, קראו לו סדפרץ' חלימי. וקיבלתי דרישת של... חלימי, חלימי. חלימי זה גם... חלימי זה משפחה מאלג'יריה? כן, מקונסטנטין. במיוחד מקונסטנטין. הרב הראשי לקונסטנטין, שמו היה הרב סדפרץ' חלימי. הרב סדפרץ' חלימי, הבת שלו, היום אשתו של רובר גדג', היא היום היא בת 104. היא חיה בנתניה, אישה צנולה, היא הייתה מורה לפיזיקה, פשוט מדהימה, אישה ממש מרתקת, היא תלמידה חכמה בפני עצמה. ובעלה הוא היה נצר למשפחת גדג' המקובלים של אלג'יריה, של קונסטנטין. והרב חלפה גדג' כתב חמישה ספרים שרובם מתחילים באותיות כף גימל דוד. אז הספר שלו זה כגן הירק, כגן רווה, כגן עדנים, ויש לו מעיין גנים גם כן, ושלושה ספרים ששוב יצאו לאור בחדש. כגן הירק היה ספר שלמדו פה בישיבת בית אל, כשהוא עלה לארץ ב-1893, מוציאים את הספר שלו עם הסכמה
של עשרות רבדי אלג'יריה, על רבדי קונסטנטין. יש גם כן הסכמה של הרב הראשי לחברון, הרב בני, אליהו בני, הוא מקובל גדול, ורבדים אשכנזים גם כן שמצטרפים להסכמות. ההסכמות, אפרופו סמכות של רבני אלג'יריה, שיחקו תפקיד מאוד גדול בתוקף, במעמד הרב כפוסק. הסכמה, היום זה, יש איזה זילות בהסכמה, אבל במאה ה-19 להסכמה יש חשיבות מאוד גדולה. ובאמת, במשך שנים רבות למדו בישיבת בית אל את ספר כגן הירק, שזה בעצם פירוש לתיקוני הזוהר של רבי שמעון בר יוחאי, שאותו רב חלפגג' היה מפרש ופירש. זה ספר אף קרס מדהים, אני לקראת הסיור שבתי אליו וקראתי בו, באמת מרשים ביותר. זהו, נסתפק בזה. עכשיו עולים לכיוון טיילת הגגות, ואנחנו נתחיל לעסוק בתורתו של הרב קוק, של הרב גורן וחכמי אלג'יריה בקשר להר הבית וכו'. בואו נמשיך. כן, הוא היה הרב גץ, הוא היה הראש ישיבת בית אל, כן, כן. הוא בתוניסיה, כן. לא, לא, לא. הוא בצפון אפריקה, תוניסיה, הוא דובר צרפתית. הוא היה הרבה שנים בקרב בזימרה, בית זימרה, ואחר כך הוא היה בירושלים, ראש הישיבת בית אל. כן, כן. מה הקשר שלו לישיבת בית אל? לא, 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 אני אמרתי ש... לא, לא, לא דיברתי על הרב אליהו אלוש היה קשור לישיבת כנסת ישראל. הוא היה גם כן, כנראה הוא גר גם במחנה ישראל, בשכונת מחנה ישראל שהקים הרב דוד בן שמעון, שזו השכונה השנייה בחוץ לחומות, והרב אליהו אלוש היה קשור לפסיקה ולתקנת הפקעת קידושים. עכשיו הוא כתב... לא. ממש לא. הקהילה המערבית כללה ברובה יהודי אלג'יראים עד אל... רק רגע. זה חב"ד, כן? רחוב חב"ד? כן. לא, הקהילה המערבית היא הייתה קהילה מאוד מאוד מגועשת, כשהיהודי אלג'יריה הם היו המספר הגדול יותר עד 1870. היו בקהילת המערביים כ-1,000 יהודים. מיכל בן יעקב כתבה דוקטורט על הקהילה המערבית, והיא בנתה את כל הדמוגרפיה של הקהילה המערבית, הצפון אפריקאית, שיהודי אלג'יריה הם היו 92% מן הקהילה המערבית עד 1870, עד צו קרמיו. ומ-1870 יורדת פלאים, היהדות האלג'יראית יורדת פלאים. מבחינת המספר שלה, בגלל שהם כבר יותר קשורים לצרפת. אבל אני מבין שהיו הבדלים במסורת הפסיקה בין היהדות המרוקאית ליהדות האלג'ירית. לא, לא, אני חושב שהם שייכים לאותה אסכולה, מבחינה פסיקתית, כן. למרות השורשים האשכנזיים, כן, זאת אומרת ש... לא, לא, היהדות צפון אפריקה, במיוחד מרוקו ואלג'יריה, מאוד מאוד קשורות מבחינת הפסיקה,
ממש. מאוד. מרוקאים זה כמעט אותו דבר. מבחינת הפסיקה, כן. יש הרבה הרבה מאוד... כל הזמן היו על הקו. ודווקא יהודי טוניסיה, הם הושפעו דווקא מהבבלים יותר. כן, כן, כן. זה טיול אמיתי, אה? הולכים לא מעט. אתם מתבקשים מאוד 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 לשים לב ולא להחליק, בסדר? פשוט כמה שיותר ללכת במישור. לפה, אולי נעבוד פה כמה שיותר מישורי. לא, זה בדיוק שמה זה מחליק, כי כשאתה מנסה לטפס, עדיף פה לעמוד. ו... הייתי רוצה פה שנעמוד פה כדי שיהיה לנו יותר תצפית על הר הבית. אולי תבואי לפה, אולי תבואי לפה. תיכנסי פה לרחבה. ואפשר... קודם כל, אני מאוד מבקש, אני מקווה שכולכם שומעים אותי. מצוין. בבקשה לשמור על עצמכם, פה זה קצת מחליק, פשוט לשמור על עצמכם. אוקיי? כן. שאלה קלה, היהודים של מלך ספרד, הספר. כן, כן, מצוין, שוב. כן, כן, אני מרצה על זה, יש איזשהו כנס לכבוד פרופסור אורפלי, ואני מצטט את הספר הזה, מצוין. מאוד מרגש. ומה מקור הביטוי הרגליים השחורות? פיינואר זה היה, הרגליים השחורות זה היה בשל העובדה של הקולוניאליסטים הצרפתים היו מגפיים שחורות, או שהייתה להם איזושהי מחלת אור שהשחירה את הרגליים. לכן הפיינואר, הרגליים השחורות, היו הצרפתים באלג'יריה. ולימים גם היהודים שהיו צרפתים יקראו לעצמם, יכונו פיינואר. אנריקו מסיאס. אנריקו מסיאס. עכשיו ליד עם המטוס. אני הבאתי אותו להילולה האחרונה הגדולה, 260 איש הגיעו. זה תיקון קטן, אמרת שזו השכונה השנייה מחוץ לחומות, השכונה הראשונה. אתה צודק. כי לא גמרו את בתי תורה. רק עשו בתי תורה וזה. אתה צודק, אבל אפילו אפשר לומר שזאת השכונה הראשונה שביוזמת מקומית של ירושלים, ולא, אני רואה שאי אפשר פה להמתיק סוד. כולם שומעים. זה גמור. מצוין, מצוין. זה מתועלת כולם. לא, זה מעולה, זה מעולה. תודה רבה לך. אז אם כן, אנחנו נמצאים פה באמת אחת התצפיות היפות שכדאי לבוא לבקר. פה אנחנו נמצאים בטיילת הגגות, אנחנו נמצאים ממש בצומת הרבעים. הרובע הארמני, הרובע היהודי, הרובע המוסלמי והרובע הנוצרי. אני לא כל כך אוהב להגיד הרובע היהודי, כי בארץ ישראל אין רובע יהודי, הכל יהודי, אבל אם ברובע היהודי אז יש בטלמסן, בוורשה, במוסקבה. אז אם כן, פה אנחנו נמצאים באחד הצמתים של היפים, המרשימים של ירושלים. אגב, הרובע המוסלמי ב-1913 בכלל, בדמוגרפיה הירושלמית יש יותר יהודים מכל קהילה אחרת. וברובע המוסלמי עד מאורעות תרפ"ט תפרש צדיק וב, תפרש צדיק ט', יש הרבה הרבה יותר יהודים מאשר ברובע היהודי.
זה מאוד מעניין, כי הצפיפות גרמה לכך שיגלשו הרבה מאוד יהודים לרובע המוסלמי, ובאמת כבר עם הרב צוף דבש אנחנו במעלה החלדי הוא מקים את הבית המערבי, המערבי שנמצא ממש במעלה חלדיה בשנות ה-40, לפני שהוא מקים את מחנה ישראל, אישיות חשובה ביותר. ואני, בעזרת השם, בסיורים האחרים, אני, אם אתם אולי שמתם לב, יש כל...